שלום לכולם, כאן טל דמרי. בסרטון הקרוב אני הולך ללמד אתכם איך להחליף את שיטת התשלום בחשבון הפרסום שלכם בפייסבוק במידה וכרטיס האשראי שלכם פג תוקף, במידה ואתם רוצים להחליף לכרטיס אשראי של העסק. אין בעיה לעשות את זה. מה שאנחנו עושים, נכנסים לחשבון הפרסום שלנו, בלשונית בצד שמאל או בצד ימין אם אתם גולשים בפייסבוק בעברית, תוכלו לראות את לשונית הבילינג או החיוב. לאחר מכן נלחץ על Payment Methods. שם נראה את כל אמצעי התשלום הפעילים אצלנו. אנחנו נלחץ על הכפתור הירוק בפינה Add Payment Method, אוסף אמצעי תשלום. נבחר באיזה אמצעי תשלום אנחנו רוצים להשתמש, בין אם זה PayPal או Credit Card או קופון, למרות שאין כל כך הרבה קופונים בשוק, ונלחץ Continue. נזין את כל הפרטים של כרטיס האשראי ונלחץ Submit. לאחר מכן אמצעי התשלום מתווסף אלינו לחשבון הפייסבוק שלנו, והוא יתחיל לחייב לנו במיידית החל מכרטיס האשראי הזה. חשוב מאוד לשים לב, ברגע שמשנים כרטיס אשראי, ללחוץ על כפתור Make Primary, הפוך את כרטיס האשראי הזה לתשלום ראשי, אחרת הוא יכול לחייב לכם עדיין בכרטיס האשראי הקודם. במידה וכרטיס האשראי הקודם לא רלוונטי יותר לעסק, תלחצו על Remove ותסירו אותו ממאגר כרטיסי האשראי שיש לכם בחשבון הפייסבוק. זה הכל בינתיים, נתראה בסרטון הבא, שיהיה לכולם אחלה של יום.